בצד שלה, המים יש בהם עוד חם, עצמה לימון? לא. או שאנחנו רגילים מכאן לעבר. זה מים מהברד. בסדר, לא, אין בעיה. זה מים מהמיסים? זאת אומרת, זה מיסים יותר. מיסים יותר, אז יכול להיות... כל קוד פטר יש לו קצת... לא, יכול להיות שהוא גם חלה, בהתחלה. אוקיי, כן. ו... אז אני, כאילו זה כן, וזה... לא, אבל... אבל אותה אני...